דה כהן, תקשיב, יש כאן מישהו, עכשיו אתה רואה את זה, לא שמעו את ההקלטה ממש, אבל תקשיב, דה כהן, הוא עשה לנו סקאם, הוא התחזה בתור בת, וגנב לנו את הדבר הכי טוב בבייס. בבקשה, אם אתה בבקשה תראה את זה ותעזור לנו. אני אראה לך עכשיו, נכנסתי לשרת שלו, דפק לי קיק. בבקשה, אם אתה רואה את זה, תעזור לנו. הנה דה כהן, תצפה, זה הסקאם שהוא עשה לי. והנה דה כהן, הוא לקח לי קיק, בבקשה אם אתה רואה את זה תעזור לנו.